ילדים. כשאנחנו מסתכלים עליהם, אנחנו יכולים לחלום. כל היופי והתקוות של העולם נראות אפשריות, בהישג יד. ילדים הם אושר גדול. בוקר במשפחה של אסף. מתכוננים ליום ההולדת שיחגגו לו בגן. יש התרגשות ושמחה. הוא יודע לתת אהבה, הוא יודע לעשות חנדלח למי שצריך. הוא מאוד כזה, הוא לאבל. הוא חמוד ומתוק, אבל הוא ילד אחר. משלבים די מוקדמים קודם נראה לי שמשהו באסף היא לא כל כך בסדר. הוא עדיין לא החזיר מבט, לא חייך אלינו, לא הגיב מספיק. הוא בכה בטירוף בערך מאז שהוא נולד ועד... בערך כשהוא היה בן 4.5 חודשים התחלנו להבין שבאמת משהו לא בסדר. אצל אסף התגלו בעיות התפתחותיות קשות כתוצאה מווירוס CMV. הורים שנולד להם ילד כמו אסף חווים אובדן. העתיד שלהם ושלו כבר לא יהיה כפי שציפו. החוסר אונים, זה אני חושב הדבר הכי חזק, התחושה הכי חזקה בעסק הזה. זה נורא עצוב. כל הזמן מחפש את הפרקטיקה. טוב, אז מה אני עושה עם זה? ובתכלס, אתה לא יכול לעשות כלום, וזהו. כיום נמצא אסף במרכז דלו, לגיל הרך בבית איזי שפירא. מהיום הראשון שאסף התחיל פה את הגן, אנחנו הבנו שהגענו למקום הנכון. ארגון בית איזי שפירא משנה את חייהם של אנשים עם צרכים מיוחדים. הוא משפיע על חייהם של למעלה מ-25,000 אנשים בארץ ובחול. הוא פועל ב3 אפיקים. מרכז איזי שפירא לשירותים חינוכיים טיפוליים, פורום איזי שפירא לשינוי חברתי וקידום מודעות בקהילה. מכון איזי שפירא לפיתוח, מחקר והכשרה. We are really committed to the macro picture. And how do we change society to ensure that people with disabilities have equal rights and opportunities? אנשים באמת אכפת להם, ממש אכפת להם, זה, אתה יודע, זה, לא יודע אם זה נשמע לך טריוויאלי או מפתיע, אותי זה נורא הפתיע. פורום איזי שפירא מקדם שינוי חברתי ומודעות בקהילה. כאן מתפתח הרעיון של השינוי. What is unique in our integration program is that we take the child to his natural community, to the neighborhood where he lives, so that a staff member of Beit Izi Shapira accompanies the child, and then he gets to know the friends who live around him. משבוע לשבוע אתה רואה את הצמיחה, את הגדילה, את הקפיצה הענקית. בזכות הבסיס הטיפולי האיתן, המוענק בבית איזי שפירא, מתאפשר השינוי. יש היום יום הולדת. לספי! תנו נשיקה וחיבוק. זה נותן לאסף מקום לחכות ילדים אחרים. זה נותן לו התמודדות עם ילדים שהם שווי כוחות, או אפילו יותר חזקים ממנו. התנסות חברתית שלמצוא את מקומו בחברה. לבית איזי שפירא מגיעים באופן קבוע ילדים מגנים רגילים. הם באים להכיר חברים חדשים. לכל אחד יש ילד רק אחד, ואנחנו משחקים איתו. מרגש לראות כיצד מתפתחת בהם סובלנות, רצון לעזור ודאגה לילדי הגן. מי שהייתה בילדותה בבית איזי שפירא בגן כזה היא נוגה. כיום, 10 שנים אחרי, היא חוזרת להתנדב במקום. אני לא יודעת אם הבנו את מה שאנחנו עושים בדיוק, אבל אני זוכרת שכולם מאוד
נהנו, מאוד התחברו לילדים, אנחנו חיכינו לזה, אהבנו להיות כאן. אני זוכרת, אנחנו היינו חוזרים ומדברים על הילדים, כאילו הם שלנו, כן. תוכניות השילוב השונות מיושמות כיום בגנים רבים בישראל, ומאירות את החזון של בית איזי שפירא. There have been phenomenal achievements with this inclusion program, but really what's so important is that families befriend families. This is what moves us. This is what it's all about. Beit Izi Shapira is committed to helping Asaf to develop and grow, but we are no less committed to helping Asaf and his siblings and the family feel an integral part of the community. We still have so many challenges, and we hope that you will continue to partner us in making a different society.